באמצע טרק סוסים בסרפן, בעלייה שאי אפשר היה לעשות עם הסוסים בדיוק בגלל זה. פשוט כל ההר הזה קפוא. אומייגאד, יאללה. אני לא יכול לראות את זה. לא, יו. תשמע אחי, הוא מפחד כבר לעלות, זה מצחיק. יו, כולו רועד. יו, איזה מסכן, הוא קיבל מכה אחי מהאבן הזאת, מהשפיץ. ויש לו עוד עלייה. קר לנו, הרבה מתחת לאפס, ובצל. לא מרגישים את האף. יאללה בוא. יו, מסכן, אני לא יכול לראות את זה.